שלום וברכה לצופים בבית ולכל עם ישראל, לכל מי שרואה אותנו ועוקב אחרי סדרת הראיונות, הפודקאסטים שלנו במסגרת מלחמת שמחת תורה, מלחמת עזה. תכף נשמע איך הרב פיירמן מכנה את המלחמה הזאת. הרב דוקטור ראובן פיירמן, אנחנו זוכים היום לראיין אותך באמת גם כתלמיד חכם וגם כאיש אקדמיה שמכיר את הרעיונות והדעות של העולם הגדול, בדגש על תרבות הפוסט-מודרנה שאופפת אותנו והביאה אותנו עד הלום. ואנחנו נשמח היום קצת ללמוד מהרב ולשמוע מהרב על סוגיית מוסר הלחימה. בסופו של דבר, המלחמה הזאת נכפתה עלינו לא כי אין לנו כוח צבאי, לא כי אין לנו יכולות, ברוך השם, אנחנו נמצאים במציאות שבה לעם ישראל יש צבא, ויש כוחות ביטחון, ויש ממשלה, ויש מדינה. הבעיה היא בעיה רעיונית, היא בעיה תפיסתית, שממש שמעה את עיני מערכת הביטחון והממשלה מלראות את מה שכל ילד ראה. אז דבר ראשון, נשאל את הרב, איך הרב מכנה, ממסגר את המלחמה הזאת, ושתיים, איפה כשלנו? אני תמיד אומר שהופתענו, אבל לא הופתענו שהופתענו. אז באמת, מה תשובת הרב לשתי השאלות האלה? באמת, זה מהפך גדול מה שקורה לנו היום. אני חושב שזה קו פרשת המים של היסטוריה שלנו ב-75 שנה האחרונות. אנחנו ניסינו ללכת בדרך כזאת שאנחנו נצליח לחיות בלי יהדות, בלי דת. לבנות יהדות, המדינה, לבנות עם, בלי קשר לתורה ומצוות. ודרך הזאת היא נכשלה. כי אם היה לנו קשר הדוק וחזק לתורה ומצוות, כל המצב הזה ודאי לא היה קורה עכשיו, מה שקרה. אנחנו היינו כל כך בטוחים בעצמנו, כך חזקים, כך חד משמעיים, שאויבים פשוט לא היו מעיזים להילחם איתנו. וכל מה שקרה, זה לא היה יכול לקרות אם עם ישראל היה חד משמעי, ברור, איתן בדעתו, ומחובר לשורשים. כי בלי קשר לשורשים מאוד מאוד קשה להיות עם שמוביל, עם שיודע את דרכו. אז זה להערכתי זה שורש, ואנחנו היום עומדים במהפך. אני חושב שכל הקונספציות ישנות נפלו. סליחה, איך הרב מכנה את המלחמה הזאת? על מה המלחמה? מלחמת שמחת תורה, מלחמת עזה, האויב קורא לזה מבול אל-אקצא, אז אולי בכלל המלחמה היא על מקום המקדש. על מה המלחמה? בינינו לבינם. זה מלחמה על התודעה היהודית בעם ישראל. כי זה השורש. שם זה התחיל, ואם חס וחלילה אנחנו לא נעשה את השינוי, אז זה יחזור על עצמו, חס ושלום. זו תודעה, מלחמת תודעה, על תודעה יהודית. אז ברשות הרב באמת נרחיב, כי הרב דיבר על כוחי ועוצם ידי. בעבר ראינו שכאשר השמאל החילוני כביכול היה בשיא כוחו ובשיא עונו, אז כוחי ועוצם ידי דווקא הביא את הממשלות ואת מערכת הביטחון לבצע מכות מנע, כמו במלחמת ששת הימים. אחר כך כוחי ועוצם ידי במלחמת יום כיפור גרם לכך שהיינו שאננים. פה השאלה אם זו אותה קונספציה של יום כיפור, או שאנחנו מדברים על קונספציה אחרת שבאה ויצרה איזשהו עיוורון שמתייחס אל האויב אחרת. הוא לא מתייחס אל האויב כקולקטיב, הוא לא מייחס לאויב כוונות של רצחנות, אלא כוונות כלכליות וכוונות ריאליות, פרגמטיות, מערביות. איפה הרב מדבר על תודעה, אז איפה הכשל התודעתי שהיה עד לשמחת תורה,
ושמשם אנחנו צריכים לחזור ולתקן, כי לצד החושך הגדול של אותה נפילה חזקה מאוד, שהביא אותנו לטבח נוראי, איום ונורא, של 1,400 יהודים, ראינו גם אור גדול של רוח העם, גם בקרבות הבלימה, וגם עכשיו במערכה. איפה הכשל התודעתי, איפה הנקודה, ושממנה אנחנו צריכים לצמוח ולתקן? לעניות דעתי, הבעיה בתודעה הייתה בזה שאנחנו רצינו להיות עם ככל העמים. אנחנו בעצם חלום שלנו להיות כמו באמריקה או באירופה. להיות יהודים בלי תורה ומצוות. זה היה הכשל. וכשאתה רוצה להיות כזה, אז אתה תמלא את הארץ באריתראים ובאוקראינים וסודנים ובערבים, ואתה תהפוך את המדינה למדינה כמו קנדה, ששם אין עם קנדי. כל מי שגר בקנדה הוא קנדי. אותו דבר גם רצו לעשות פה בארץ. כל מי שגר פה הוא ישראלי. לאו דווקא שהוא יהודי. כל מי שגר פה, צ'רקסים, דרוזים, בדואים, ערבים, יהודים, משפחה אחת גדולה. ולשם אנחנו הלכנו. ושום דבר לא היה יכול לעצור את זה. זה כוחות גדולים, חזקים, מנהלים את בג"ץ וכל מערכת המשפט. כל ניסיון לסטות מהשביל הזה, הוא מיד היה נקטע, וזהו. שום דבר לא היה עוזר לנו. היה חייב להיות איזושהי מהפכה, ולא יהיו כוחות שיעשו מהפכה בעם, כמו מהפכות כאלה, כמו שניסינו לעשות את זה ברפורמה. לא היה כוח נגדי כל כך חזק כמו לכוח של קפלן. אז חיכה לנו עתיד מאוד לא ורוד, מאוד לא טוב. ועכשיו קיבלנו זעזוע, כואב מאוד. אנחנו כמובן מאוד מצטערים על כל מה שהיה, זה דבר רע מה שהיה. אבל עכשיו עם ישראל פתאום, אני חושב שהתעשת, הוא פתאום קלט לאן מובילים אותנו, לאן אנחנו הולכים בסופו של דבר. אנחנו הולכים בזה שלא יהיה לנו כוח לעמוד מול אויב, אם אנחנו נהיה חברים של עזה, ולא רק שהם לא מתרצים מהצד הכלכלי שאנחנו נעזור להם, אלא אנחנו חברים שלהם. אנשים היו, אלה שהם טבחו בהם, הם היו מארחים אותם, זאת אומרת, היו מסיעים שם, זוג היה מסיע עזתים לבתי חולים בארץ ישראל, והם היום בשבי, ועוד ועוד. ניסינו להיות חברים שלהם, וקיבלנו סטירת לחי שמכריחה אותנו לחזור לעצמנו המקוריים, בתפיסה המקורית של עם ישראל, תפיסה של תורה ומצוות, שהיא קשורה למסורת שלנו, להיסטוריה שלנו, ללאומיות שלנו. כל הדברים הללו שהם היו פשוט כמעט בגדר האיסור לומר אותם בבתי ספר חילונים, דברים שקשורים ללאומיות ולמסורת, וזה היה נקרא העדתה, וכל דבר שהיה מריח קצת ביהדות, אז מיד היה נתקע. וגם להפך, היו כוחות חזקים כדי להכניס שם אוניברסליות. היו מה שאבי מעוז אז ניסה לעצור שם בתוכנית הגפן, זה היו תוכניות שמכניסים את נוצרות ובודהיזם וטרנסג'נדריות, היו מכניסים את זה לילדים, היו מלמדים אותם את דברים הללו. זאת אומרת, אנחנו היינו במצב מאוד מאוד מסוכן לפני כן. ואני מאוד מקווה שעכשיו זה יהיה מהפך גדול, ועם ישראל ירצה מעצמו, מרצונו, לחזור לשורשים. הרב הוא, מעבר לכך שהוא תלמיד חכם, הרב גם מומחה לסוציולוגיה. איך באמת חברה שהיא אפופה בערכים מערביים, פרוגרסיביים, אוניברסליים, כשאני אומר אוניברסליים, אני מדבר על הערכים העולמיים של ימינו, היא חברה חלשה יותר מבחינת החוסן הלאומי,
והכוח הצבאי שלה, למרות שיש לה את כל הטכנולוגיה ואת כל היכולות הארגוניות, לעומת חברה יהודית, שורשית, שאוחזת בתורה ובמצוות, שהיא חברה חזקה יותר, ושיש לה צבא חזק יותר, עם רוח לחימה גבוהה יותר. מה יוצר את ההבדל? אולי דוגמה קלאסית לדבר הזה, זה ושוב, עסקת סליחה הרב, שליט. שוב, אני שואל מבחינה סוציולוגית, אני שואל מבחינה סוציולוגית, סוציולוגית, אני אומר רק מבחינה סוציולוגית, כן, חברתית. הדוגמה לזה זה עסקת שליט. אם אתם זוכרים, לפני 12 שנה שחררו גלעד שליט, חייל שלנו, בתמורת 1,027 מחבלים. ובעיה עיקרית שאנשי ביטחון של מדינת ישראל היו בעד עסקת שליט הזאת. זאת אומרת, שם בעסקה שחררו את רוחי מושטה, שהוא מייסד זרוע צבאי של חמאס היום, ותופיק אבו נעים, שהוא ראש מנגנון הביטחון של חמאס היום, וגם יחיא סינואר, שהוא ראש של כל חמאס. זאת אומרת, שלושת הרשעים הללו, הם ייסדו את חמאס, והם היו משוחררי גלעד שליט. היום, כשאני שואל תלמידים שלי בישיבות, אני אומר, אם אתם הייתם אז, בלי לדעת מה קרה, איזה קורבנות זה גבה וכו', אם הייתם יודעים, הייתי שואל אתכם, לשחרר חייל אחד תמורת 1,027 מחבלים? אז כולם אומרים לי, לא, מה פתאום, זה לא הגיוני, כאילו, זה לא נשמע אפילו, אבל באותה תקופה, עמי איילון, שהוא היה ראש השב"כ, תמך בעסקה הזאת. גם יעקב פרי, שגם הוא היה ראש השב"כ לשעבר, תמך בזה. וגם דני יתום, שהוא היה ראש המוסד, תמך בזה. גם עמי ליפקין שחק, שהוא היה רמטכ"ל, הוא תמך בעסקה הזאת. אמנון ליפקין שחק, כן. הוא תמך בעסקה הזאת. איך זה? הם טיפשים, הם בוגדים, הם רשעים. מה קורה? למה תלמידי ישיבה יודעים למה לא לשחרר את הרוצחים הללו? ומערכת צמרת הביטחון שלנו, מוסד ושב"כ ומטכ"ל, כולם בעד. הם לא מבינים משהו? לא, ודאי שהם מבינים, והם לא בוגדים ולא טיפשים. אז למה? למה הם היו מוכנים לשחרר ולגרום לנו, בסופו של דבר אנחנו רואים, אסון כל כך נורא כתוצאה מהעסקת שליט הזאת? למה הם היו מוכנים? מה גרם להם? והתשובה פשוטה, התשובה היא סוציולוגית, חברתית. זו חברה בנויה בצורה כזאת שאתה, האדם הפרטי, אתה מלך העולם. אתה עיקר העולם. אתה הכי חשוב, כן? היה שיר כזה של שלמה ארצי. בשבילי אתה תמיד מלך העולם. שירים של גבעת התחמושת ילמדו אותך על זה שבסופו של דבר הכי חשוב זה לחזור הביתה בשלום. אין לחברה סיכוי לחיות אם פרט עומד בראש החברה. וזה מה שהיה. והתלמידים שלי בישיבות, הם גדלו על תפיסה לאומית, תפיסה כללית. ובתפיסה כללית, כמובן שאתה לא משחרר עכשיו 1,000 רוצחים תמורת אחד. והיום אנחנו רואים שיש תופעה דומה מאוד. היום היא קורית. הרי כולם מדברים על שחרור 240 שבויים שלנו. ועושים הפגנות. ואני שואל, הפגנות, למה לעשות הפגנות נגד? למה הם באים בהפגנה נגד ראש הממשלה? מי לא רוצה לשחרר 240 שבויים? כולם רוצים לשחרר. אז למה לעשות הפגנות אלימות? בדרך אגב, זה אותם אנשים שהנהיגו הפגנות נגד רפורמה משפטית, זה אותם
אותם הכוחות, אותם המארגנים, עכשיו עושים הפגנות בעד שחרור 240 שבויים. מי לא רוצה לשחרר אותם? ודאי שאנחנו רוצים, ודאי שמאוד דואגים, וכל אחד הוא מאוד חשוב לנו. פשוט הם לא שמים לב ומבליעים, עושים זה ככה בין השיטים, שתמורת שחרור 240 שבויים, חמאס דורש שחרור 6,000 רוצחי חמאס שיושבים בבתי כלא היום בארץ. אז גם זאת, זה לא דבר שקרה לפני 12 שנה ששחררו את גלעד שליט. היום דבר הזה קורה. ומה זה אומר לנו היום? זה אומר שאנשים רציניים, כמו למשל שאול מופז, שהוא גם רמטכ"ל לשעבר ושר הביטחון לשעבר, הוא דוגל בשחרור 6,000 רוצחי חמאס היום, אחרי מה שקרה בעוטף עזה, אחרי טבח עוטף עזה. הוא מוכן לשחרר, והוא לא יחידי. כל האלה שעושים את ההפגנות הם מבליעים את זה, אבל באמת מה שהם נלחמים, הם נלחמים על הסכמה שלנו לשחרר את 6,000 רוצחים. ומפה באמת אני רוצה להתקדם לכל מערך הלחימה וההתמודדות מול הטרור שהייתה במשך כל כך הרבה שנים, גם הירי של התמ"ס וגם הפרעות על הגדר שראינו שדובר צה"ל כינה אותם הפרות סדר, למרות שהם כללו ירי וזריקת מטענים וכן הלאה, ועיקר העיקרי זה ההתעצמות הצבאית שכל ילד ראה אותה עם תמרונים ועם אימונים לחטיפות והכל, עד כדי כך שהעיקרון של הקם להורגך השכם להורגו נמחק, זה אחד, ושתיים, הרמטכ"ל לשעבר גדי איזנקוט זלזל בו, הוא אמר, קם להורגך השכם להורגו זה רק סיסמה. אז איך אותה תפיסה פרטית שמייקרת כל כך את הפרט ומוחקת את השיקול הכללי, איך היא מביאה אותנו לא מוכנים לזירת המלחמה הכוללת. אני לא מדבר על עסקת שבויים, שזה סעיף, אני שואל איך הדבר הזה משפיע על מוסר הלחימה בכלל, על היכולת שלי עכשיו לשלוח חיל אוויר, להפציץ את מחנות האימונים של חמאס כשהם מתאמנים שם. מה כובל את הידיים שלי אחרי הכבילה התודעתית הזאת כצבא? אידיאולוגיה הזאת של פרט הוא מרכז החברה, יחד עם זה נלווה לה עוד סוג כזה של תפיסה פילוסופית, פסיכולוגית, סוציולוגית, שהיא הולכת יחד עם האמירה שאתה מלך העולם, אתה פרט. והתפיסה הנלווית היא אומרת, הכל כאן ועכשיו. זו תפיסה מפוסט-מודרניזם, שאומרת בעצם שאין עבר ואין עתיד. אני לא יודע מה יהיה בעתיד, וגם מה שהיה בעבר זה כבר לא רלוונטי. אנחנו חיים כאן ועכשיו. אז יש למשל פסיכולוג עיר... כן, נכון, שלום עכשיו. באמת הרב מאיר פה נקודה שלא מספיק, היא לא מספיק בשיח, גם בשיח בתוכנו שאנחנו באים להתמודד. למה באמת הפוסט-מודרנה רואה רק את הכאן ועכשיו, את הקניית השקט הזאת, שאני מבין שזה מה שהרב, על זה הרב בא לדבר. למה רואים רק את העכשיו ולא את העבר ולא את העתיד? זה מאוד מעניין. כיוון שעבר הוא מחייב. כן, כמו שיש אמירה כזאת בהיסטוריוסופיה, מי שלא מתעניין בהיסטוריה, יחיה אותה שוב. אז זה עניין. אתה, ברגע שאתה מתעניין בעבר, אז דבר שהוא בעצם מחייב אותך, אתה צריך לזכור את השורשים, אתה צריך לדעת מי אתה. והכוונה שם זה שאין לאדם שייכות
לא תרבותית, לא היסטורית, לשום דבר, כן? זה היה שיר מפורסם של ג'ון לנון, של אימג'ן, ושהכל, כל העולם זה עולם אחת, אין גבולות ואין גם לאומים ואין דתות, והכל האדם, אין פה משהו אחר. האדם הוא אדם, והוא לא, בלי שום הבדל דת, גזע, מין וכו'. אז הריכוז אדם פרט, אתה כשל עצמך. לכן אין לך קישור, לא ללאום שלך ולא לעבר שלך. ועתיד, אנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד, בואו נחיה את הרגע אכול ושתו היום, עכשיו. כי מחר נמות. לאן אנחנו הולכים? הרי לפי תפיסת עולם המדעית, העולם שלנו בסופו של דבר הולך לקיבוץ הגדול, כמו שהיה מפץ הגדול. אנשים בדרך כלל לא שמים לב, אבל פשוט שתדעו, חלק מהתיאוריה של מפץ הגדול, בדרך כלל מצטטים את מפץ הגדול חצי מתיאוריה, אבל תיאוריה שלמה אומרת כמו שהיה מפץ הגדול, ככה יהיה יום אחד קיבוץ הגדול, וגם ידוע פחות או יותר תאריך, אנחנו עכשיו בדיוק באמצע, מדברים שם על 30 מיליארד שנה, שזה ואנחנו לפי שיטה שלהם עברנו 15 מיליארד שנה, פחות או יותר, ועוד משהו נשאר, אבל בסופו של דבר הכל חוזר לדממה, לחושך, למוות, אבדון, כמו חיים הפרטיים של האדם. אתה מת וזהו, לא נשאר לך כלום, אז על איזה עתיד אתה מדבר? עכשיו, חיים רק פעם אחת, שמעתם את הביטוי הזה, נכון? חיים רק פעם אחת, אז הנה, אז עכשיו אני רוצה לחיות. מה יהיה אחר כך? אז הם עושים הפגנות על הגדר, אבל אולי אם לא יקרה מזה שום דבר. עכשיו טוב לנו. ודבר הזה הוא מוקדש מאוד מאוד, גם בפסיכולוגיה, יש אירווינג יהלום, אחד הפסיכולוגים הגדולים שהוא מדבר כאן ועכשיו, וגם בפילוסופיה, הכל מדובר על שיטה הזאת, ולכן הם לא רצו ללכת ולהפציץ את עזה, או לתת מכת מנע, כמו שהיו מוכנים לעשות את זה בששת הימים. כיוון שאז היו כוחות, בזמן של ששת הימים, כוחות כאלה שהיו מחוברים ליהדות, להיסטוריה, לא היה עדיין פוסט-מודרניזם, והיום יש, ולכן זה ככה זה היה. הדברים שהרב אומר הם מאוד מאוד מחדדים לי. אגב, אני ממליץ לרב לצפות בריאיון שעשיתי עם אלוף פיקוד הדרום במלחמת ששת הימים, דאז, האלוף שייקה גביש, הוא עדיין חי איתנו לאורך ימים טובים, וגם הביא אותנו לשיחה איתו על הסייעתא דשמיא במלחמה וכן הלאה, שהוא אמר בצורה מפורשת שהייתה סייעתא דשמיא במלחמת ששת הימים, דבר שהיום, עד לאחרונה ניסו להחביא, תקפו את עופר וינטר על דף הקרב שלו וכן הלאה, ועכשיו במלחמה הנוכחית אנחנו רואים הרבה קריאה בשם שמיים, חלוקה של ציציות, ותפילה, ותקיעה בשופר, ושירי קודש וכן הלאה. אנחנו רואים את הרוח היהודית באמת קמה ועולה, אבל מה שהרב אומר באמת מחדד לי את ההחלטה, גם של מערכת הביטחון וגם של הממשלה, לטפל עכשיו במי? רק בחמאס. רגע, שנייה, אם למדת שהקם להורגך, השכם להורגו, אתה צריך לטפל בחיזבאללה, שאני מאוד מקווה שההחלטה לא לטפל בו עכשיו היא אסטרטגית, ולאחר מכן יבינו שאסור להשאיר את החיזבאללה, כי הקם להורגך, השכם להורגו, גם לטפל בגיס החמישי בתוך מדינת ישראל, מה שמכונה ערביי ישראל, שזה גם דבר שלכל הדעות התפוצץ עלינו, וכן הלאה, והאיומים הנוספים. זאת אומרת, אותה תפיסה שהביאה אותנו עד הלום, אנחנו עדיין רואים את הנגיעות שלה בצורה מאוד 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 חזקה, ההסתמכות על ארצות הברית, והמושגים כמו תואר הנשק, ומעבר הומניטרי, והרבה מושגים, שעליהם באמת אני רוצה עכשיו לשאול את הרב, כי אנחנו צריכים לפרק את המושגים האלה, הם בעצם אבני הדרך שמנחים אותנו במלחמה. אז דבר ראשון, מה דעת הרב על המושג בלתי מעורבים? ראינו, וזה מאוד מאוד התחדד, שאין מושג כזה בלתי מעורבים, אנחנו רואים איך כולם מעורבים, ראינו איך זקנים על קביים נכנסים לתוך הקיבוצים כדי לבזוז. אנחנו רואים את השנאה שאופפת את הילדים ואת הסבתות ואת זה, כשהמחבל מרים טלפון ואומר, אני נמצא בקיבוץ מפלסים,
והרגתי 10 יהודים, וכל המשפחה באה ומריעה לו. המושג הזה של בלתי מעורבים, מה דעת הרב עליו, ואיך צריך להתייחס בצורה נכונה, כי היום אני ראיתי את נשיא אוניברסיטת בר אילן, שמדבר במושגים של מחיית עמלק. היום ברור לרוב עם ישראל, שצריך למחות אותם, את כולם, ממש כמו מצוות מחיית עמלק, שאני חושב שגם אנחנו כאנשים שומרי תורה ואנשי בית המדרש, לא חשבנו שתהיה הבנה כל כך ברורה של המצווה הזאת, ושל החיוניות וההכרחיות בקיום של המצווה הזאת של מחיית עמלק. אז מה דעת הרב על המושג בלתי מעורבים? אני חייב להגיד שאני לא חושב שצריך למחות את 2 מיליון תושבי עזה, או להרוג את כולם. סליחה אם אני מקלקל את החגיגה, אבל אני לא חושב שזאת הדרך שלנו. לא, אני דיברתי ככותרת, אני אגיד לרב מה כן התפיסה הפרגמטית הרווחת. בסופו של דבר ישאלו את הישראלי ממוצע, מה אתה חושב שצריך לעשות? לצורך העניין, לדעתי, אני לא עשיתי סקר, בוודאי של להרוג את כל הכוחות הלוחמים, אבל כמו שהיה בתש"ח, 1948, צה"ל מחק מאוד כפרים, וגירש את האויבים, לגרש אותם מחוץ לגבולות ארצנו, שזה פחות או יותר מה שהתורה אומרת, וירשתם אותה, וישבתם בה. יש את מצוות ירושת הארץ, ויש את מצוות יישוב הארץ, שהיא באה וכרוכה ביחד. זה פחות או יותר הכיוון שצה"ל כבר עשה אותו פעם אחת לפני 75 שנה, ואני חושב שזאת הציפייה היום של הישראלי הממוצע. מה מערכת הביטחון, שהיא תמיד כמה צעדים אחורה מרוח העם, זה כבר עניין אחר. אבל זה בגדול להערכתי מה שהציבור רוצה, אבל שוב אני אשמח להתמקד, הרב יכול לגעת בנקודה הזאת, אבל אני אשמח להתמקד במושג בלתי מעורבים, ואולי מפה באמת הרב יגיד אופרטיבית מה צריך לעשות. כן, אז קודם כל אנחנו מסכמים כאילו בינינו, אנחנו מסכימים שאנחנו לא חושבים שצריך להרוג את 2 מיליון עזתים, בגלל סיבה פשוטה, שהם לא עמלק לפי הגדרה. זאת אומרת, בשביל שהם יהיו עמלקים אנחנו צריכים נבואה. שנביא יבוא ויגיד לנו, או שאנחנו נדע בוודאות שהם עמלק, אבל כל עוד שזה לא כך, אנחנו צריכים להתייחס אליהם כאוכלוסיית אויב. אוכלוסיית אויב. וזה לא משנה מבחינה זו מעורב או לא מעורב. ברגע שמישהו מסכן חייל, אז הוא בגדר של אויב. זה לא משנה בין כמה הוא. ילד קטן, אדם מבוגר או אישה בהיריון. זה לא משנה. מי הוא המחבל. אם זה ילד שעומד במרחק 50 מטר מחייל, והוא סתם ילד, לא עושה לנו כלום. בעזה, בזמן המלחמה, שהוא לא היה אמור להיות שם, אני חושב שחייל צריך לירות בו ולהרוג אותו. כי לילד הזה יכול להיות שיהיה לו רימון ביד. וילד בן 10 זורק רימון במרחק של 50 מטר, זה סכנה ודאית לחייל. במצב כזה, הוא, כמו שאומרים בצבא, אם יש ספק, אין ספק, אני חושב שצריך להגיד אחרת. אם יש ספק, אז זה ודאי. ברגע שיש ספק, זה ודאי. הוא מהווה סכנה לחייל. אותו צריך להרוג. וכמו שסיפור מפורסם הזה על למ"ה, נתיב למ"ה, שם זקן אחד שהוא הלך והרים את כל הכפרים נגד יהודים והרגו אותם, שחטו אותם, ככה שרב אריה לוין היה צריך לעשות גורל אגרה כדי לגלות גופה של מי זה. הם השחיתו את פניהם והתעללו עליהם. וזה היה זקן אחד. והיום בצה"ל משתמשים בסיפור הזה. הרב, לא צריך ללכת לדוגמה של הל"ה. יש לנו כבר דוגמאות עכשיו של שימוש של החמאס בנשים וילדים כמגן אנושי. התפרסם
שהם שלחו 100 נשים וילדים כדי בעצם לבלבל את הכוחות, לעכב כן, את הכוחות, אז אפילו לא צריך שהילד נכון, יזרוק רימון, הוא גורם ללוחם שנייה להסס, כן, ואז לאפשר נכון, למחבל לירות ראשון. זאת אומרת, זה דברים שקורים כבר עכשיו ברגעים אלו. נכון, נכון, בדיוק ככה. אז הסיפור הזה ששמענו על ל"ה, הם היום משתמשים בחיל חינוך כסיפור שמהווה, במשך שנים משתמשים בו כסיפור לדוגמה למוסריות של לוחמים ישראלים. זה התואר הנשק של צה"ל. וכמובן זו טעות גדולה, וגם כמו שאמרתם, 100 האלה שהלכו, ברגע שאתה מהסס, הם כבר מסכנים אותך. היה ודאי צריך להרוג את כל 100 אלו שבאו להפריע, צריך על המקום להרוג אותם. אם אני הייתי שם בזמן הקרב, אני הייתי הורג את כולם בלי מחשבה שנייה. אבל באותה אוכלוסייה שאתה לא פוגש אותם בשדה הקרב, והם קיימים, אז כמובן, מה שאמרת זה נכון, אני גם חושב ככה, צריך ודאי לגרש אותם לכל מיני מקומות, ולשחרר ולהקים יישובים בעזה וכו'. פשוט נראה לי שאנחנו עוד לא שם. מדינת ישראל, עם ישראל, עוד לא במצב כזה, שמוכן ללכת עם כל המסקנות של זה. אני אציין, הרב, זה דבר מעניין, כי דווקא חבר כנסת מיש עתיד, רם בן ברק, העלה ראשון הרבה דיברו לפניו, אבל הוא העלה את זה באמת בכל, את הרעיון של הטרנספר, לעומת הימין שחושש כבר עשרות שנים לדבר על כך. מה באמת מביא את השמאל, שהיה בשמאל הפרוגרסיבי, כביכול לחזור לרעיונות של השמאל הציוני, ולדבר על גירוש אויבים, וכאשר אנשי תורה ואנשי ימין כביכול חוששים לדבר על הרעיונות הפשוטים האלה. מאיפה מגיע הפחד שלנו לפעמים לדבר על מוסר הלחימה שאנחנו מסתכלים עליו בצורה פשוטה וברורה. למה אנחנו חוששים לפעמים להכניס לתוך השיח הציבורי את האמת הפשוטה, הישרה של בית המדרש, ואפילו האמת האנושית, הריאלית, ההגיונית, הלוגית, הפשוטה. כן, זה ודאי נכון. מה שהיה צריך לעשות, זה מה שאמרנו קודם. ודאי היה צריך לגרש את כולם. אני לא חושב שציבור דתי מהסס להגיד את זה. הם פשוט חושבים במונחים ריאליים. ומבחינה ריאלית, ריאל פוליטיק, מה שנקרא, עד כמה זה ישים האפשרות הזאת, אני חושב שכולם מבינים שזה לא ישים היום. ולכן אנחנו מחפשים פתרונות אחרים וחושבים מה כן לעשות. זה לא מדובר פה על אידיאל, באידיאל כולם מסכימים, ודאי כל העולם הדתי ומסורתי, וגם כמו שראינו גם חוגי שמאל. רוב גדול של עם מסכימים ואין שום בעיה לדבר על זה. ודאי אנחנו רוצים את זה חד משמעית. זאת ארץ לא שלהם, וזה ידוע, הם באו מכל מיני מקומות, התיישבו שם, זה ארץ שלנו. אבל אנחנו עכשיו אומרים לא מהו האידיאל, האידיאל הוא פשוט, ידוע. אנחנו עכשיו שואלים מה אפשר לעשות היום, עד כמה זה ריאלי. וכנראה שזה לא ריאלי, וכנראה מה שיקרה זה שמצב יחזור למה שהיה קודם, רק שליטה, כמו שהיום יש לנו שליטה ביטחונית, אבל הרבה יותר חזקה, הרבה יותר ודאית, כמו שיהיה בג'נין וטול כרם, וככה זה יהיה גם עזה בשליטה אדוקה. אבל מה שהיה אפשר, יש דבר עדיין שאפשר, אולי יש סיכוי שהיו עושים, זה שעם ישראל יגיד היום לכל הערבים, לא רק עזה, אלא כל הערבים, שברגע שיש מישהו שהוא מעורב בפעילות טרור, גם אפילו לא עשה שום דבר בטרור, הוא רק התקבל
שורות של חמאס נגיד, שורות של ג'יהאד האסלאמי או דאעש, לא משנה. אנחנו נהרוג כל המשפחה שלו, מסבא עד הנכד. ודבר הזה הוא כמובן נשמע מאוד אכזרי, אבל מבחינת התוצאות, אתם תראו שאחרי נגיד 200 מקרים כאלה, כל האוכלוסייה תירגע, כיוון שהם מוכנים להיות שהידים, כשהוא עצמו שהיד מוכן למות, אבל ערך של משפחה מאוד מאוד משמעותי בשבילם. אכפת להם גם מטריטוריה, גם משטח, אבל עוד יותר אכפת להם מהמשפחה שלהם. והוא דואג על אמא שלו ואבא וסבא ואשתו ונכדים. הוא דואג עליהם, והוא לא רוצה שהם ימותו. זה מוסר היום, מוסר הזה הוא מוסר של כל החברה הערבית בעולם, במיוחד בארץ ישראל. זה המוסר שלהם. אני גר במזרח ירושלים, אני גר בין הערבים, ואני רואה פה מלחמות של חמולות, והם יודעים, אם מישהו הורג מישהו, אז כל החמולה שלו עכשיו בסכנה. כל החמולה עלולה לשלם מחיר, ויהרגו בן דוד שלו, למרות שהוא לא היה מעורב, נכון, אבל הוא בן דוד. וככה, אם תהיה אווירה כזאת, חד משמעית, לכולם, אז אם נגיד בכל משפחה היו שם 10 הרוגים, אמרתי קודם, יש 200 קצינים של חמאס, אז ימותו 2,000 איש, זה יביא להם שלום, זה יביא להם שקט וביטחון. זאת אומרת, זה הרבה יותר הומני מאשר להרוג אחד, ואז אנחנו כבר היום מגיעים ליותר מ10,000 הרוגים, ויהיו עוד יותר. אבל אם הם ידעו, פשוט, ברגע שהוא רק נרשם לשורות חמאס, כל המשפחה שלו מתה, אז משפחה שלו הם שיעצרו אותו. יבוא אליו ראש החמולה ויגיד לו, תגיד לי, אתה רוצה עכשיו שגם האחות שלך שבהיריון עכשיו עם תינוק גם היא תמות? מה עשית? למה נרשמת שם? מיד תלך ותצא מהשורות הללו. המשפחה שלו הם, במקום לחלק בקלאוות וסוכריות, הם יעצרו אותו. ולזה יש הרבה יותר סיכוי מאשר ששב"כ יצטרך לקלוט באחד. ונראה לי שזה הפתרון שצריכים לחזור עליו, הוא הרבה יותר מעשי והומני. אמנם עם שלנו עדיין לא מוכן נפשית לפעולה הזאת, ולכן צריך להשקיע הרבה בחינוך, בהסברה, וכשאנחנו נהיה חד משמעיים בדבר הזה, אני חושב שאנחנו לא נצטרך להגיע גם ל200 מקרים כאלה. הם יקלטו, הם מבינים באינטואיציה, הם קולטים מי אנחנו, ואז פתאום יהיה שקט. אתם יודעים, פה, כמו שאמרתי, אני במזרח ירושלים, ברגע שהתחיל המבצע, אז מג"בניקים לקחו לעצמם מין תפקיד כזה. הם הולכים ברחוב, וכשרואים שהערבי הולך לקראתם, הם צועקים לו ככה מרחוק, תוריד את העיניים. והם מורידים עיניים. הם פוחדים מהם. זה נקודה מאוד חשובה, זה מביא אותי באמת הרב למושג. הרב אמר תוריד את העיניים, תשפיל את המבט. זה מביא אותי לנקודה שהיא מאוד חשובה בעיניי, כי מעבר לנושא של החמולה וכן הלאה, שבוודאי מכל מחבל צריך להוריד על הפצצה של טון, עליו, על כל החמולה שלו, לחזור למה שעשינו פעם, עד לפני 20 שנה. אבל הרב דיבר על תוריד את העיניים, שזה מאוד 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 חשוב בעיניי, מכיוון שיש בעיה כללית, שהחברה הערבית ברובה הפכה באמת לביצה של הסתה. זאת אומרת, גם באדם שלא נרשם עכשיו לחמאס, לג'יהאד האסלאמי או לפתח, התכנים של ההסתה וההסתה
זה ביצה שעל בסיסה גדלים כל היתושים הללו. ואנחנו באמת רואים איך המערכות לאט לאט מתחילות לתקן את עצמם, ומגיעות בלילה, דופקות ב2 בלילה על הדלת של מישהו ששיתף סרטונים וכן הלאה. כמובן שצריך לעשות את זה במכפלות הרבה יותר גדולות, אבל הרב דיבר על תוריד את העיניים, שזה מביא אותי למושג של כבוד לאומי. אנחנו הרבה שנים מתריעים על כך שכאשר ערבים זורקים על ג'יפ של צה"ל בקבוק צבע, או אפילו בקבוק אבן, בסדר? אפילו לא בקבוק תבערה. זה דבר שפוגע בכבוד הלאומי, ואחר כך זה מתקדם להשלכה של מטען, או של ירי וכן הלאה. זאת אומרת, הכבוד הלאומי הוא בסופו של דבר ערך מבצעי. הוא ערך מבצעי. אחרי מלחמת 6 הימים, אמא שלי מספרת, שהערבים היו משפילים את המפה שם היו רואים חייל צה"ל. ולא כמו שבמזרח ירושלים, ראינו עד לא מזמן, שהם באים ויורקים על השוטרים, וסותרים להם, ומקללים אותם וכן הלאה. ומאוד משמח אותי לשמוע שצוותים של מג"ב אומרים לאותם ערבים לאומנים, תשפילו את המבט. ואני אשמח שהרב יאיר את הנקודה הזאת של הכבוד הלאומי, שזה לכאורה משהו אוורירי, משהו מאוד רך, משהו שאי אפשר למדוד אותו, מצד שני כערך מבצעי מאוד מאוד חשוב. אני אשמח שהרב יאיר את הנקודה הזאת, וכך נסיים את השיחה החשובה הזאת. כן, אני חושב שזה שמה שאתה אמרת זה ביטוי מאוד, מאוד מדויק, מאוד עמוק מדויק, שהכבוד לאומי הוא ערך מבצעי, זה בדיוק ככה. ואני בעצמי הייתי בעזה לפני 40 שנה, הסתובבתי שם בתור חייל, בכל מקום הלכנו, היינו בקסבה של שכם, בקסבה של חברון, ובקסבה של עזה, הסתובבנו בדיר אל בלח, ובח'אן יונס, בג'יבליה, בכל מקום. חיילים הלכו, הסתובבו, היה שם שקט גמור, כי הם חששו שאנחנו נעשה להם מה שהם היו עושים לנו, אם היו שולטים בנו. ולקח להם כמה שנים עד שהם קלטו שאנחנו לא מתכוונים. ובאמת, בין החיילים היה מין הסכם כזה, אנחנו היינו באים נגיד לחנות בעזה לקנות גרעינים. אז לא היה נעים להיכנס לחנות עם נשק, זה היה כאילו אלים מדי. והיו משאירים נשקים בתוך ג'יפ, ג'יפ פתוח, כן כמובן. היו משאירים נשקים בג'יפ ונכנסים לחנות, קונים, מדברים שם עם האוכלוסייה, מחייכים, תדע, ונכנסים חזרה לג'יפ ונוסעים. ככה זו הייתה האווירה. קשה היום לדמיין, אבל תשאלו את ההורים שלכם, דור שלי, אנשים שהיו בעזה, ככה זה היה. ומה השתנה? מה שהשתנה זה שאנחנו היינו משאירים נשקים בג'יפ, ושהיינו מחייכים. פה הייתה הבעיה. וזה מה שבטעות אנחנו חושבים, שאם אנחנו נהיה נחמדים וטובי לב וזה, אז גם הם יהיו ככה איתנו, יהיו חברים שלנו. נעשה את מעזה סינגפור, ניתן להם כסף. הם לא מבינים שוודית, ערבים לא מבינים שפה הזאת. הם צריכים, לא בתור רע, לא בגלל משהו, פשוט תסתכלו, כל החברה הערבית, כל מדינות ערב, כולם בנויים על העיקרון שיש מנהיג, יש מישהו שהוא שולט, יש סולטן. ואם אין סולטן, אז אתה אמור להיות סולטן. ברגע שאנחנו לא נוהגים בכבוד לאומי, זה מתסיס אותם, זה מזיק להם. זה גורם לא רק מלחמה שלהם נגדנו וכל הזוועות וכל הצער, אלא זה גם מזיק לערבים עצמם. לא טוב להם לחיות בלי סולטן. ולזה אנחנו דוחפים אותם. והדרך היחידה הנכונה מבחינה זו, זה כבוד לאומי. כבוד לאומי זה אומר שיש כאן שולט. ויש מישהו שהוא לא כמו כולם, הוא נשלט, הוא אדם שצריך לעשות תפקיד, כמובן יחס אליו צריך להיות בכבוד, ולא להשפיל אנשים, לא להתעלל עליהם, אבל שלכולם ברור שיש כאן ריבון, ויש כאן שהוא מעליו, הוא לא כמוהו, הוא לא
זכויות אזרח, כן. הוא יכול ללכת לקופת חולים ולפתוח חנות שלו והכל בסדר, לא ייגעו בו. אבל מבחינת הצד הלאומי הוא רק של עם ישראל. ומי שלא ככה, אז באמת צריכים להרוג אותו. לא לשים אותו בכלא, להרוג. מי שזורק אבן, דינו מוות. וכשאנחנו נהיה חד משמעיים, יהיה להם טוב. וגם לנו יהיה טוב. אנחנו נדע שיש כאן, שאנחנו הולכים בדרך התורה ומצוות, בדרך השם. רק לזה צריך לחנך, חינוך, ולשם אנחנו שואפים. לבנות מערכת חינוך כזאת, שהיא מגדלת גאווה לאומית. לאומית, דתית, מסורתית, תורנית, ובעזרת השם, אני מקווה שזה, כמו שאמרנו בתחילת הפגישה שלנו, השיחה שלנו, הקו פרשת מים, מכאן אנחנו נלך ונתקדם. אמן ואמן. ובכן, תן כבוד לעמך, תהילה ליראיך ותקווה טובה דורשך, כמו שהתפללנו בתחילת השנה. ואולי כשאמרנו את המילים האלה בראש השנה לא ידענו עד כמה זה דבר הכרחי וחיוני וקיומי. הרב דוקטור ראובן פיירמן, רם במכון מאיר ומרצה לסוציולוגיה, תודה רבה על הדברים החשובים, שכמובן צריך להרחיב אותם עוד ועוד, ואנחנו גם נתפלל שנגיע למציאות הזאת וגם נתאמץ, כי עכשיו מלחמה זה זמן למעשה, גם של היחיד וגם של הכלל. אז תודה רבה, בעזרת השם, בעזה ננצח, ומתוך כך באמת תן כבוד לעמך, ועם ישראל ילך קוממיות בארצו, והקדוש ברוך הוא יחזיר את כל חיילינו לשלום, ואת כל השבויים לשלום, בריאים ושלמים, כן. ועטרת ניצחון יעטר הקדוש ברוך הוא את חיילינו. תודה רבה הרב. אמן ואמן. ברוכים תהיו.